חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? אני פה על ספינה בהיטרון בהולנד, אפשר לראות שאנחנו ממש בוונציה של הולנד. ואחד הטיפים שתמיד כשאנחנו לומדים ייעוץ עסקי בכלל בטכנולוגיה הארגונית שאנחנו משתמשים בהם, זה תהיה מוכן להתנסות בדברים חדשים. אז פעם ראשונה שאני נוהג בספינה, לא ספינה, סליחה, סירה, ואני יכול להגיד לכם שזו חוויה מדהימה. אני רוצה להראות לכם פה את כל הנוף המדהים הזה. היי, תעשי שלום. ותמיד תהיו מוכנים להתנסות בדברים חדשים, אולי דברים לפעמים שאתם קצת מפחדים מהם, דברים שאתם חוששים מהם. אם אתם חוששים ממשהו, סימן שאתם צריכים לעשות את זה. אם אתם צריכים עכשיו לעשות שיחת טלפון לאיזשהו לקוח, או לעשות איזשהו פולו-אפ על פגישה שהייתה ואתם קצת חוששים, אף פעם אל תכניסו שם זמן. כי אם אנחנו מכניסים זמן ואנחנו הולכים ועושים קפה, הולכים, אני יודע מה, לעשן סיגריה, או נכנסים לפייסבוק במקום לעשות את השיחה הזאת, אנחנו פשוט מכניסים שם זמן, ואנחנו מונעים מעצמנו להגיע להישגים. אז ברגע שאנחנו צריכים לעשות משהו, פשוט תעשו אותו. ברגע שאתם חוששים ממשהו, פשוט תעשו אותו, תתנסו, ואתם חייבים להגיע לפה. וואו, שיהיה לכם המשך יום מדהים, אוהב אתכם, ביי ביי.